פורשים בשיא פרק מספר 407 יש לנו כאן את קייל ווקר בזום לקראת מכבי חיפה שריף היום סמי עופר. הלו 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 מודן מה קורה לך נשמה איזה קייל ווקר זה סמי עופר. מה זאת אומרת? מה? אני... מה? מה יש אני... לך? אני קצת עייף. אה, נולדתי ילד ולא ישנתי בלילה. לא בסדר הכל טוב אבל תה, תהיה תהיה מרוכב בסדר בוא, בוא נתחיל מחדש פרק, 07, פרק 107. יאללה. Okay. אז פורשים בשיא פרק מספר 107 אה, אני רואה שיש לנו כאן את אלי אוחנה. לקראת המשחק של ביתר ראשון נגד פארקס, סלוני. מודה, מודה, מה קורה איתך? איזה אלי אוחנה? אבירן אוחנה רשום לך, זה אני. אה, והכנתי מלא שאלות, ישבתי על זה כל הלילה. איזה שאלות, תגיד לי. רז, הבן אדם פה מחוק, תן לי בפתיח, תעיר לי אותו. פורשים בשיא בפרק מספר 107 היום. אבירה נוחה למה שלומך? שלום עודן לוי היקר, מה העניינים? מה נשמע? איך אתה? מזל טוב קודם כל. תודה רבה. על לך ג'וניור. ברוך השם, ברוך השם, הכל בסדר, איך הלילות? ישר. לילות לא פשוטים. קשה. אבל הנאה מטורפת. אבא לשניים, יאללה. לא סתם. ועם הברכות האלה אני רוצה להגיד מה הולך להיות לנו היום. מה הולך להיות? אנחנו נתחיל עם, כמובן, אחרי השיא השבועי. שנפטפט עליו, אני ראיתי, הכנת הרבה שיאים. הכנתי, הכנתי. הכנת? כן. בסדר, אני עם אחד כזה, נחמד כזה. בסדר, לא... אני חושב שאתה מאוד מאוד אוהב. לא היה לך יותר מדי זמן, היית עסוק ב... לקום בלילה, לג'נגל, מפה לשם לראות גם את סנג'לו אז, מנצחת. סנג'לו אז. כדורגל ישראלי, מכבי חיפה, הפסידה בשבוע שעבר לשריף, במולדובה. שבוע תשחק בסמי עופר, זה קורה אוטוטו, נדבר קצת כמובן בדיעבד כמו שאנחנו אוהבים. כן. לקראת הקונפרנס, ביתר ירושלים נגד פאו כתוצאה נהדרת, 0-0, מכבי טיפ 3-0, כרטיס מובטח כמעט ב-100 אחוז, והפועל באר שבע שניצחה רק 1-0 את פוני פוניבאז'. עכשיו, באר שבע משחק לא פשוט בחוץ, לדעתי עדיין פייבוריטים, אנחנו נמשיך ונרחיב. אליפות העולם בשחייה. אבירן אוחנה יקשקש לנו פה קשקושים כמו שהוא אוהב. אביא לך שמות יפים. אביא לך אבנים מהירח. פורמולה אחת, ורסטאפן וכל השאר. כרגיל. כדורגל אירופי, פחות, יותר כדורסל, בוא נקרא לזה כדורסל אירופי, בוא נדייק. מלפפוני אירופה. כי מה נגיד, עוד פעם, לא צחקנים שהולכים לאמירויות ולכל המקומות האלה, לאן? לנסר ולפה ולשם ולזה, וגורמים לנו את אירופה. כדורסל קצת יותר מעניין. ונחתום בפינת ההימורים שהשבוע אבירן אוחנה היה מנצח. לא שהוא התקדם יותר מדי בטבלה, אבל הוא ניצח. בסדר, ניצחון שלי זה לא משהו של, אתה יודע, זה לא עניין של מה בכך. לקחת לי את זה. יפה מאוד, אז אנחנו רוצים להתחיל כמו בפינתנו בקודש. עם שיא שבועי, אני אתחיל. כן, יאללה. אתה רוצה להגיד שלום וביי ביי אולי לשוער הטוב ביותר בתולדות הכדורגל שיצא לך לראות ואולי שיצא לך לראות. מי זה? ז'אן לואיז'י בופון. אה, בופון. בופון. חשבתי אנדנוביץ'. הודיע <laughs> על פרישה בגיל 45, שוער בעיניי הגדול מכולם. אני איתך. הגדול מכולם, באמת, שוער מרגש, שיצר לנו חוויות ודרמות אינסופיות עם המונדיאל ההוא ב-2006, שיאן ההופעות באיטליה בסריה ה עם 649 הופעות. 167 אופות במדי איטליה, 10 אליפויות עם uh, יובנטוס, 5 גביעים, אחד מהם עם uh, פארמה, אם, אם אני לא טועה. Mm -hmm. באמת, uh, אגדה. אחד, אחד האגדות הכי גדולות ש... שידע הכדורגל, ואולי השוער הגדול מכולם, אנחנו מאחלים לו ש... יתחיל דרך חדשה, אולי באימון, יחזיר את יובנטוס לימים של פעם. או בפארמה, שם בפרמה, הוא פרש. בסדר, או בפארמה, לא עבד לו השנה לעלות ליגה, אבל uh, מי יודע, אולי עוד פארמה תחזור והוא יחזור לשם, אבל באמת, שוער נאמבר וואן. איש שבא מהאהבה, ירד ליגה בזמנו עם יובי אחרי הפרשת הקלצ'ופולי, ועבר לסיים את הקריירה בפרמה, קבוצה שבה הוא גדל. בן אדם מרגש בופון. שאומרים לי אחד כזה שירד עם קבוצה שלו ליגה בשביל להחזיר זה מזכיר את אלי אוחנה שחזר מחו"ל בשביל להחזיר את ביתר שם עם ליגת העל. אלי אוחנה, כן. גם, לא דבר של מה וכך אבל גם לוויד שיבופון, באמת, אגדה, אגדה, אגדה. מה איתך? טוב, יש לי ככה שלושה. נתחיל עם המקומי, קודם כל נפרגן. אם כבר שחייה אתה יודע, אנחנו בשבועיים כאלה של שחייה אז יש לנו את עמי דדון הישראלי שהביא לנו מדליית זהב ושיא עולם באליפות העולם בשחייה פראלימפית. נכון. הבן אדם הוא אלוף ב-50 וב-200 מטר באליפות העולם הקודמת. אני חושב שפעם התחרית איתו. היינו באותו מקצה, כן. נכון. אבל הוא סילון רציני במים. כן. אז הוא שיאן עולם, מדליית זהב, שאפו גדול. גדול. מפרגן לו, תותח אמיתי. נשאר בשחייה. תן לך שחיינית שקוראים לה טטיאנה סקון מייקר היא דרום אפריקאית. מה שהיה נחמד... סקון מייקר סקון מייקר היא זכתה בזהב ב-200 חזה, ובמקצה של 50 חזה היא עלתה לחצי גמר, אבל הבת ארצה, לרה וניקרק, סיימה מקום 17, שזה מקום אחד מתחת לאלה שעולות, ובגלל שזה המקצה היחיד שלה באליפות, היא ויתרה על המקום שלה בחצי גמר לטובת... בת הרצאה שבסוף גם הגיעה לגמר אז יפה מאוד סיפור מהמם ראית מי שזכתה כבר במדליה אמרה בוא ניתן לחברה שלה פרגנה לה וממש מה שהיה אתמול ראית את המשחק יצא לך לראות את הטירוף בין לובליאנה לבין לודוגורץ ספר לי שמע היה שם טירוף מוקדמות ליגת אלופות שתי הקבוצות האלה נפרדו במשחק הראשון בבולגריה באחת אחת. בגומלין בתוספת זמן לובליאנה עלתה ליתרון 2-1 אגב בלי סער אה, פדידה שכבש 3-4 במשחק ליגה שלהם האחרון. הובילה כבר אה, 2-1. כבש 3-1. כן. ובמשחק הזה הוא לא שיחק. 11 דקות בתוספת זמן היה להם מצב של 1 על 1 לגמור את זה לגמרי לובליאנה החטיאו בהתקפה מנגד קיבלו פנדל אחרי ור אה, לודו, לודו גורץ, גורץ. אבל החטיא את הפנדל קיריל דה ספוטוב שהוא הקפטן והשחקן הכי. הכי חזק נקרא לקבוצה הזאת, החטיא את הפנדל, וככה זה נגמר בסוף. וגם הכי מוערך, ונראה לי שאחרי זה הוא קצת כן. יהיה פחות. ומכל הטירוף הזה, בסוף לובליאנה, וסער פדידה עלו לעוד סיבוב, לסיבוב השלישי של מוקדמות ליגת אלופות. היה שם טירוף, אין דברים כאלה. יפה. היה אני... כיף. כן, לגמרי, עכשיו יש את כל המשחקים האלה של מוקדמות ליגת אלופות. הרבה בטירוף, גולים. הרבה גולים, הרבה משחקים מאוד מאוד חשובים, משחקים קריטיים. וגם היום יש לנו כזה, אז אנחנו רוצים להתחיל עם האייטם הראשון שלנו, בעצם האייטם המרכזי, אנחנו רוצים לדבר על מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, בית"ר ירושלים, יש לנו קונפרנס, יש לנו ליגת אלופות, בוא נדבר קודם כל על מכבי חיפה, שיחקה בשבוע שעבר במולדובה נגד שריף, אמרנו 60-40, 65-35 כזה למכבי חיפה, ראינו את זה גם על המגרש, מכבי חיפה הייתה טובה יותר. שלטה. שלטה לאורך רוב <אד> המשחק. Uh, הגיע למצבים, פיירו שם עם החמצת ענק, דין דוד עם החמצת ענק, אל תעשה פרצוף. נו, מה חדש, פיירו. נו, דין דוד עם עזור. החמצת ענק גם. בסופו של דבר, uh, שריף כמעט לא הגיע למצבים במשחק הזה, אבל בכל זאת, בדקה 92 או 3, אם אני לא טועה, מתפרצת של שריף, והכדור פגע בגב של <laughs> איתמר ניצן ובקורה, ואם זה נכנס 2-0, היום באמת, זה פשוט יהיה נורא נורא, זה היה נורא נורא קשה למכבי חיפה לעבור את שריף. מכבי חיפה קבוצה יותר טובה משריף. מכבי חיפה קבוצה יותר טובה? כמו שאתה אומר. חסר לה עומר אצילי, חסר לה את השחקן הזה שיבוא ויפקיע את הגולים האלה שאתה פתאום מקבל אותה מנוהוור, אתה מבין? מכבי חיפה קבוצה טובה יותר, היא מגיעה למצבים שלה, היא עדיין לא מספיק. בסדר, זה תחילת עונה, זה לאט לאט, אבל אנחנו דיברנו על זה שמכבי חיפה למדה מהדברים של מכבי תל אביב עד שהיא התחילה, אתה יודע, להכין את הקבוצה, אבל רוב הסגל, רוב הסגל נשאר. הזרים שמה. יש לך את דיה סבא שמחכים לו, אתה יודע, זה אמור להיות העונה שלו, הוא אמור להיות לסחוב את הקבוצה. בינתיים הוא לא נראה טוב. אני, אני גם לא חושב שהוא ברמה שלו, ברמה של עומר אצילי, עם כל הכבוד לדיה לא סבא. לא משנה, אבל נגיד קבוצות כאלה. מאוד, הוא שחקן מוכשר מאוד, אבל אה, בשביל, אה, איך אומרים, אה, בשביל אה, להשכיח את עומר אצילי, דיה סבא צריך להביא מספרים, דולף חזיתה צריך להביא מספרים, שירית צריך להביא מספרים, להגיע למספרים של... אה, של עומר אצילי וגם כמובן בעמדת החלוץ כמו שאתה אומר על פיירו שאתה פחות מחזיק ממנו בעיניי הוא חלוץ טוב אז אני אגיד לך על זה משהו אבל גם הוא צריך לעשות יותר שערים מהעונה והחמצות ואחמצ... קורות זה בסדר כולם מחמיצים הכל בסדר אה, צריכים לראות ממכבי חיפה יותר יחסי <אח> כוחות להיום מכבי חיפה פייבוריטית מכבי חיפה פייבוריטית אבל פייבוריתית? לא יהיה פשוט בכלל לא יהיה פשוט אבל אני עדיין חושב שהיא תעבור ראינו שהיא קבוצה טובה יותר משריף. זה 30 אלף, סמי עופר, לביא אחד ביציע. לביא, לא נמצא איתנו כי הוא יהיה ביציע, אבל כשאתה מסתכל על המשחק, אז באמת ראית שחיפה הייתה קבוצה יותר טובה ושלטה. נכון. הגיע גם לשני מצבים מאוד טובים, אבל שמע, צר לי להגיד, אין למכבי לה חיפה חלוץ, אין להם חלוץ. פיירו, שחקן, שאני אומר את זה כל הזמן, אתה יודע, זה לא משהו אישי, אבל הבן אדם, אם הוא לא מקבל כדור לראש, או עומד מול שער ריק, הבן אדם לא יודע לתת גול, תגיד לי שאלה לי לא אליך, לא יודע לתת גול, שאלה לי אליך, עם כל השאר פתוח, ש... ואתה בועט על השוער, אתה לא יודע לתת גול אם ש... אין מה שאלה לעשות, שאלה לי אליך, רוברטו קולאוטי אתה זוכר? כן, היה חלוץ טוב? כן, מה הוא ידע לעשות חוץ מלנגוח ולהפקיע גול מושע ריק? מה זאת אומרת מה לנגוח? הבן אדם היה מקבל כדור לרגל כן. ושם גול. אבל שוב, זה מי לא הסטרייקרים לא האלה שמקבלים זה. כדור ובועטים לשער. אבל פיירו לא יודע לעשות את זה. לקחת את קולאוטי, זו דוגמה שאני לוקח את יובנוביץ' או פריצה, כאלה. <עד> יובנוביץ' קצת <עד> יותר <סטוטיות> טכני, <עד> ברגליים. אל <עד> תשווה <עד> לפיירו. פיירו בן אדם, אין לו טכניקה בשיט. נכון. <עד> אין לו טכניקה. <עד> הוא מאוד מוגבל <עד> <עד> ב... בכל מה שקורה בעל המגרש. הוא לא ייקח כדור ויעבור שחקנים, אבל שהוא יקבל כדור בראש, הוא יקבל את הכדור לרגל, מאוד קשה להוציא לו את הכדור. אז מה, אבל זה לא לך... צריך להיות החלוץ שלה, כי הוא לא ייתן לה את הסחורה. למרות שהוא העלה אותם שנה שעברה למוקדמות ליגת הלופות, והיה טוב, וגם השנה הוא הבקיע בשני המשחקים הראשונים שהיו נגד הקבוצה. בסדר, מ... בסדר, אנחנו לא מתלהבים מזה, אנחנו לא מרימים פה לפיירו כאילו הוא החלוץ הכי גדול שהיה פה, ממש לא. אבל אני היה מצבים שהוא כן חלוץ ראוי. אבל אני אגיד לך מה ההבדל, כשיש לך, שהיה לך שחקן כמו אצילי, יכול... יכולת לחיות עם זה שהחלוץ שלך נעלם. לא מספק מספרים. ברגע שאין לך את אצילי, אתה מצפה שהחלוץ הוא זה שייתן לך את הגולים, כי אין לך יותר מדי אופציות אחרות, אז אם הוא לא נותן לך את זה, מאיפה יגיעו הגולים? מאיפה הם יגיעו? אז אמרנו, יש לי הצעה הבאה. שורנוב אבא... שהגיע, אנחנו בינתיים לא יודעים מה איתו, משחק, לא משחק. גם לא נראה אותו יותר מדי, אני חושב. כל עוד פיירו על המגרש, אז שורנוב לא ייכנס. לא יכנס. ברור מה איתו. דין דוד, שחקן מחליף בדרך כלל, ולרוב הוא משחק, או, בפ, או בצד, וגם לא היה מצב טוב. הוא לא השחקן שהוא הכי ח כי הוא יודע לעשות יותר דברים לדעתי שאתה מקבל את הכדור מול השאר. <טוב> אבל אתה בתור אחד, שאוהב אתה סטרייקרים אתה אוהב את החלוץ פיבוט הזה התשע הזה שמקבל את הכדור עם הגב ושחקני הגנה נלחצים ממנו והוא מעיף את השחקנים עם הגב שחקן, עם הכוח. אבל אני אוהב שחקן כזה פיבוט שיודע גם לקבל את הכדור עם הגב וגם למסור כמו בן אדם את זה גם את זה הוא לא מסוגל לעשות גם מסירה פשוטה אני לא יודע אם ראית מחצית ראשונה למצב לא כמו שאתה אומר הוא קיבל על הבלם לא נתן לבלם לזוז. ומסר את הכדור החוצה, מהמרכז של הרחבה, אני אומר, רבאק, בן אדם, מינימום טכניקה, אין לו. אין לו את זה, ולדעתי חיפה יכולה לשלם על זה ביוקר שהיא השאירה את פיירו. אני או לא, לא, הביאה לא עוד יודע לשלם לא ביוקר, אבל אני חושב שבסופו של דבר, ברגע שהוצאת במכבי חיפה את ג'וש כהן בשער, שהוא היה שוער נהדר, Uh, לא שיש לי משהו רע להגיד על איתמר ניצן, הוא שוער טוב, לדעתי פחות טוב מג'וש כהן. פחות טוב, מסכים. Uh, ברגע שהוצאת את... Uh, גם אבו פאני שעשה עבודת קישור מאוד טובה במרכבי חיפה. הקשר 6 חסר. הוא, הוא, היה, הוא היה, אתה יודע, עזוב את מה שהוא עושה על המגרש, אתה יכול לאהוב את זה יותר או לאהוב פחות, אבל הוא השחקן הזה שמטריף את הקהל, שמעצבן את הקבוצה השנייה, השחקן הזה שבא ומטריף ועושה את כל התכסיסים שלו ואת כל השטויות שלו, שזה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לקבוצת כדורגל. והוצאת את עומר אצילי שהוא באמת איך אתה אוהב להגיד הברומטר 20 שערים 10 12 בישולים בעונה מאיפה זה יבוא? זה שרי, לא, זה לא יבוא חזיזה, מי. שרי הוא בין לא שחקן שכובש יותר מדי, מאיפה זה יבוא? לא אני שואל אותך מאיפה זה יבוא? אני אומר אני חושב שזה היה צריך לבוא מעמדת החלוץ וחיפה לא השקיעה מספיק בשביל להביא עוד חלוץ ראוי. שיהיה אלטרנטיבה אמיתית במקום פיירו. זה לא מספיק, כי דין פיירו, דוד פיירו, לא שם, שרנו, שר... שרנו, שר... ו... שורנוב, אתה היית צריך להביא שורנו שחקן. שורנוב, פיירו ודין דוד זה לא מספיק. שורנוב או שהוא לא בכושר או שהוא לא שחקן מספיק טוב. כי אם אתה מביא שחקן זר ויש לך מוקדמות ליגת אלופות והוא לא בא אתמול, הוא כבר יחסית הרבה זמן רץ עם הקבוצה ואתה עדיין לא נתן לו לפתוח, מה זה אומר שאתה לא נתן לו לשחק? זה קצת תמוה בעיניי. מה זה אומר? קצת תמוה בעיניי שקבוצת כדורגל <laughs> מביאה חלוץ, זר. שברמת העקרון אמור להיות מחליף וקבוצה שעשתה. שאלה אם כן אתה משחק 4-4-2 עם שני חלוצים ואז זה בסדר וזו אבל קבוצה שעשתה כסף מחליף, כל עוד אמור להיות מחליף היה עדיף להתחזק בעמדת הקישור בעמדת הקיצון משהו אחר ולא ולאו דווקא בעמדת החלוץ כי יש לך חלוץ אבל זה היה להביא עוד שחקן הם היו צריכים להביא את השחקן לא עוד אחד שהוא בינוני כמו הקיים היו צריכים להביא שחקן לשים כסף מכבי חיפה לא השקיעה מספיק ברכש בקיץ הזה לטעמי. שילמו המון כסף לדיה סבא אבל... מה תספיד אותם עדיין? ס... אני לא מספיד, אני... עם כל מה שאני אומר אני עדיין, אתה יודע זה חוכמת הבדיעבד כי אנחנו כשישמעו אותנו כבר קרה משחק כמו שקרה <אז> הרבה פעמים אצלנו. מה אתם בלבל תמוך, אבל תגידו מה אתה מבלבל את המוח? אבל עדיין אני חושב שאם למכבי חיפה באמת היו, אני חושב שלדעתי אין להם ציפיות פשוט מהעונה הזו מליגת אלופות, אני לא חושב שהם בונים על הבתים. <אז> למרות שלפי מה שאני מבין ורואה, ההגרלה סימנה להם יריבות נוחות עד הפלייאוף. עכשיו אבל לפני כן הם לא בנו על זה יותר מדי כי אחרת... המפגש הבא נגד אה, או ז'רינסקי מוסטר או סלובן ברטיסלבה שניצחה במשחק ראשון בבוסניה שכנראה זאת היא תהיה הקבוצה שתשחק נגד מכבי חיפה או שריף. זה גם יריבה שמכבי חיפה אמורה לעבור. שמע אני אגיד לך את זה הכי פשוט. אבל שוב אמורה לעבור עם ז'וש כהן אה, ואצילי או אמורה לעבור. ניקח את אצילי לצורך העניין, היא עבורה לעבור עם אצילי או בלי אצילי? זאת השאלה. היא יכולה לעבור בלי, בגלל שיש שחקנים, כמו שאתה אומר, טובים מאוד עדיין, אבל אני חושב שהמחשבה קדימה לא הייתה פה לגבי ליגת אלופות, כי אחרת היה בא לפה חלוץ רציני. אני חושב שאם קבוצה הייתה שנה שעברה בליגת אלופות, היא אלופת המדינה פה שלוש שנים, מה, היא לא יכולה לשים כסף ולמשוך שחקנים קצת יותר טובים מאשר להביא שחקן מליגה שנייה בגרמניה שבקושי ראה דשא? מה זה הישועה שלך תשמע זה לא הבן אדם שהביא לך את הגולים אם, יחדימו, אם משרי, יחדימו בתור מאמן את uh, מסיידגו ולא הלכו על איזה יפה פיגורה נו בגלל זה או איזה מאמן ישראלי אחי שמע שוב חוץ מבכר אני לא רואה פה אתה יודע בקנה כל כך הרבה מאמנים ישראלים שהיו באים למכבי חיפה או לפרט לרנמיה שמעון אה, או מאמן זר כזה או אחר. אז יכול להיות שבאמת הם טוב להם במסלול הזה כרגע לבנות את עצמם למרות שמה מה זה לבנות הם יחו שלוש אליפויות ואם אני מסתכל על הסגל מכוונים... הם לא פחות טובים מכל קבוצה אם לא אפילו עדיפים לדעתי הם מכוונים את זה לקונפרנס ליג מלכתחילה אין פה שאיפה ליגת אלופות כי אחרת היה בא כנראה מאמן אחר ואם נגיד זה דגו אז היו צריכים להגיע לפה שחקנים אחרים מה זה, שאיפה? ווצה... מה זה שאיפה היא עוברת היום אני חושב שכן אז עוברת היום טוב. ואז יש את סלובה ברטיסלבה אלוהים גדול יכולה לעבור. על הנייר כן? על הנייר כן. ואז זה פלייאוף ליגת אלופות. אבל שוב, לא. לא מכוונת? אבל... איזה לא. מין משפט זה? אבל מה אתה מדבר? אתה מדבר איתי על הגרלה שקרתה ongoing. לפני שבועיים רק הייתה הגרלה. נכון. איפה היית בני חודשיים? אבל אתה רואה, דברים קורים. מה קורים? אז אתה חל למזל. ואם היית מקבל את גלת עשרה באותה מידה אז מה היית אומר? אז היית מתבייש שהבאת שחקנים טובים כי אתה אומר גם ככה אין לי סיכוי לעבור אותם? למה שנה שעברה עברת את הכוכב האדום ואת אולימפיאקוס. נכון אפשר הכל. אז אפשר אבל מה יש לך ביד כרגע אין מספיק שחקנים טובים בשביל לעבור קבוצות. אתה יודע מה לא קבוצות גדולות אפילו קבוצה ברמה סלובון ברטיסלאבה אם הקבוצה שנה שעברה והיית אומר עכשיו נגד ברטיסלאבה מה היית אומר ישר חיפה עולה 100% נכון? היום אתה לא יכול להגיד את זה. כי היא לא, היא לא מספיק. קבוצה, לא קבוצה רעה, היא קבוצה טובה, זה יהיה שקול, אבל מכבי חיפה יכולה וצריכה לעבור אותם. יכולה, אני עדיין מאמין שתעבור, אבל... מכבי אבל... חיפה תעבור היום? כן. בחוכמת הדיעבד? בחוכמת הוודיעבד, כן. יהיה נורא קשה. ופירו לא יכבוש. שריף לא פריירים. לא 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 הם באים, הם עושים הגנה, מתפרצות. הם פחות איכותיים בקישור אבל הם äh, יבואו ותנו את הלב כמו שהם עשו במשחק הראשון גנבו גול במשחק לא גנבו זה היה משחק די שווה עזוב החזקת כדור זה לא באמת נספר לא, לא, בכל לא חיפה את הטובה יותר אבל המצבים היו פחות או יותר אותו דבר לשתי הקבוצות הם ניצלו את זה יותר טוב וזהו זה לא שאין פה פערים פה בחיפה לדעתי זה אמור ללכת לצד הירוק 30 אלף סמי עופר אמור לעזור למכבי חיפה יעזור יעזור אה, טוב יש לנו קבוצות, ש... ליג? קבוצות שמשחקות בקונפרנס. נתחיל קודם כל עם הקבוצה שעשתה את התוצאה בעיניי הכי מרשימה, עם הכי הרבה, באמת, כבוד. יאללה ביתר. תוצאה טובה. ביתר ירושלים סליקה בסלוניקי נגד פאו, קבוצה טובה יותר מביתר, נקודה, חד משמעית. למרות ש... אפס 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 מרשים. עכשיו יש להם משחק בית בטדי נגד פאו, זה גם נכנס לפינת ההימורים שלנו, אנחנו נפטפט על זה בהמשך. יחסי כוחות לכאן ולכאן, פאו טובה יותר. חד משמעית. שמעתי את אבוקסיס במסיבת עיתונאים ממש עכשיו לפני כמה דקות אומר שאם פאוק הייתה פה בליגה שלנו היא קבוצה הכי טובה בליגת העל. אמרנו שאנחנו חושבים אני חושב כן שזה להגיד, בפרי גיים בפרי גיים שזה קצת גניבת דעת. לגמרי אתה באמת חושב שפאוקסלוניקי יותר טובה מכבי תל אביב או מכבי חיפה אם היא הייתה כזאת טובה אז היא הייתה גם אלופת יוון משחקים במוקדמות ליגת אלופות לא בקונפרנס. ולהגיד שיש את השחקנים עם שמות שסיכו בקבוצות הכי טובות בעולם או משהו כזה היה שם איזה דיבור איזה בן אדם שיחק בצ'לסי יש להם את המגן בבא רחמן בקושי רעד אשא בצ'לסי ואם הוא הגיע לקבוצה כמו פאוקסלוניקי כנראה ירדן שועה שהוא שחקן טוב, אבוקסיס מרים את זה בשביל שזה לא ייחשב, זה לא יהיה כישלון אם ביתר לא תעלה, זה ברור, אבל אל תאדיר את הצד השני בשביל שיהיה לך איזה כיסוי לאחר כך. אתה רוצה את ה-0-0 תוצאה יפה מאוד ביוון, אל תגזים בערך של היריבה, זה לא עדופת ישראל, מכבי תל אביב וגם מכבי חיפה טובות ממנה לדעתי. מסכים, לגבי יוסי אבוקסיס זה באמת שאנחנו מאוד מעריכים, מחזיקים ממנו מאוד, אבל אני בגישה שאתה צריך לבוא למשחק, באטרף לנצח אנחנו באים אולי הם יותר איכותיים אולי יחסי הכוחות שלהם הם נוטים לטובתם הם טובים יותר אתה מדבר על המשחק הזה או לא, גם הקודם? בכלל בכלל בסדרה בין שני הקבוצות בשני משחקים אבל הקודם זה ברור שהוא עושה את האוטובוס <אז> וזה עבד לא, לו לא זה בסדר גמור אין בעיה שיעשה מה שהוא רוצה זה השיטת משחק שלו ככה הוא משחק במשחק הזה זה בסדר גמור אבל לבוא לטדי כמו חבורה של גברים ולבוא לנסות לנצח ולא להגיד יש להם שחקנים כאלה וכאלה. והם הקבוצה הכי טובה פה בליגה אם הם היו משחקים פה הם היו פה אלופים הם הכי טובים ולא עזוב אותי מהמשפטי בולשיט האלה. באים לנצח נקודה. אני לא יודע כמה הם יבואו לנצח בית"ר והרבה פעמים ראינו שתוצאות טובות בחוץ של תיקואים כאלה שהצלחת לגנוב. באת לבית שלך אמרת יש סיכוי ובסוף אתה מפסיד פה בבית. אז זה לא סמי עופר עם כל הכבוד וזה לא קבוצה שהיא שוות ערך לפאוק אני עדיין חושב שפאוק תעבור את בית"ר אבל. שאפו על זה שבכלל הם הביאו את ההכרעה לפה לירושלים שאפו גדול ואז גם הדיבורים על ניקולסקו יישאר הוא לא יישאר זה מאוד תלוי בזה אם ביתר תמשיך באירופה. תלוי מה מצב ההצעות גם אם היא תמשיך באירופה ותהיה לו הצעה טובה הוא ילך אני כן לא בליגת אלופות אני נוטה להסכים הוא חלוץ טוב. וביתר זה לא קבוצה שמשופעת בכסף רק ניקולסקו חלוץ טוב. לליגה שלנו לפחות כן. מכבי חיפה בבית החלוץ זה היה חיזוק ביניך? למה מה, הוא נראה לך פחות טוב מפיירו? לא, אבל בסדר, אתה מביא, אתה יודע, פלסטר ופלסטר זה פחות מעניין. לא, אבל זה, אם... זה לא פלסטר, זה שחקן מוכח, ששיחק פה שנה, נתן פה מספרים יפים. כן. ולדעתי יש לו, היה לו כוח עזר כמו שהיה לו בביתר, את שואה ואת אספריה, יש לך פה את שרי, חזיזה ודיה סבא. אז איך אתה מסביר? היו מחלקים לו כדורים, אבל הוא אתה... לפחות היה יודע לכבוש, יש לו טאץ'. איך אתה מסביר את זה שבכל זאת ניק אולי בית"ר דורשת פשוט יותר כסף. מכבי תל אביב, הפועל באר שבע. אה, בארץ אתה מתכוון. כן, הפועל באר שבע? מה של הפועל באר שבע? קלימה לה? באר שבע הייתה יכולה דווקא לעשות ממנו אחלה שחקן, אבל אולי בית"ר דורש, אולי גישה שוב בית"ר דורשת הרבה כסף, כי יודעת שיש לו אופציות בחו"ל בגלל הנבחרת. שהוא כבש את השלושה שם במשחק. לדעתי קבוצות כמו באר שבע, מכבי תל אביב יכולות לשלם לחלוץ טוב. לדעתי מכבי חיפה, הוא מבחינתי מז בן אדם שמקבל את הכדור ברחבה והוא שם גול. נכון. פשוט מאוד. כן. ויש מי שימסור לו. נכון. אם היינו יכולים להביא את ניקולסקו שזה שחקן מוכח, אתה מכיר אותו, אתה יודע מה תקבל. לדעתי, במקום שורנוב, היית מביא את ניקולסקו, סוגר עם ביתר, גם ככה חי וביתר, הם ביחסים טובים. נכון. תביא את וגם ניקולסקו וזהו. <laughs> לה... תחזיר את זרגרי. <laughs> <laughs> אופציה טובה גם לחילוף טוב עם פיירו, כי הוא באמת חלוץ טוב, מוכח, ומי יודע, הוא גם יכול להיות ראשון לפני פיירו. הוא גולר. הוא ג Uh, הפועל באר שבע ניצחה בבית את פוניבז', uh, פוני בי... פוניבז', פוני לא יודעים איך מי את השם הזה. Uh, 1-0 בלבד. Uh, שער של שי אליאס, שחקן שחזר על באר שבע אחרי פציעה ארוכה, שחקן מצוין בעיניי, קשר מעולה. Uh, יהיה קשה לבאר שבע לעבור. אני חושב שגם באר שבע תעבור פה. אני חושב שעדיין הם, טובים, קשה, הם טובים יותר, אבל, אבל תוצאת 1-0 נגד קבוצה שהיא... בעיניי לפחות, הרבה פחות טובה מבאר שבע, לא לא מרשים, לא מרשימה אותי באר שבע. לא מרשים, לא מרשים, אבל יש לך ספק נגיד שהיו שאולי... טוב, אתה תגיד לי את זה פינת ההימורים, לא? זה נכנס? קודם כל זה נכנס, כן, ויש לי ספק. אני חושב שהם יאהבו. משהו בשש אחד בשש אחד של מכבי תל אביב בטוטו. Uh, עשה להם משהו אתה חושב כאילו חילחל קצת כן הוריד להם קצת ב... בוריד להם כי כולם דיברו לפני השנה פוצץ את הבלון כולם דיברו לפני השנה שהתחילה העונה המחנה אימונים צ... וכאלה שביתה, שבאר שבע היא כביכול הקבוצה הכי מוכנה כי היא פחות או יותר שמרה על השלט שלה והיא כבר רצה ועוד התוצאות לא רואות במחנה אימון ואז פה זה התפוצץ להם בפנים השישיה שהם קיבלו ממכבי זה הוריד להם קצת אבל הם צריכים אתה יודע לבנות את הביטחון הזה שוב וזה יופי של קבוצה לבנות את הביטחון מולה. קבוצה בוא ליגה ליטאית זה לכן ציפיתי לראות כדורגל הרבה יותר טוב זה תהיה תהיה בעניין זה רמה של מלטה ויפרו וכאלה לא יותר מזה זה 80% מקבוצות ליגת העל יכולות וצריכות לעבור אותה. בוודאות <laughs> אם אתה אומר כזה דבר אז מה. מה נגיד בוא נתקדם לקבוצה שכבר הבטיחה את העלייה שלה כן שלוש אפס די קליל יכל גם להיות יותר זהבי שוב כובש. דור פרץ בסוף בבישוב של יובנוביץ שנכנס מחליף וקצת מתוסכל מכל העניין כרגע עדיין במכבי תל אביב שמירו עדיין לא הגיע למכבי תל אביב למרות שאומרים שהוא כן יגיע למכבי תל אביב. בינתיים אני לא רואה אותו עדיין שם בסדר מכבי תל אביב נראה טוב. קאבי תל אביב לא צריכה את שבירו, דן אגב, ביטון. גם אם יוונוביץ' עוזבי לא צריכה את uh, שבירו. יש את תורג'מן, הוא חלוץ תורג נהדר, זה כן. מספיק טוב בעיניי. Uh, דן ביטון נראה טוב, נראה טוב. מפקיע שוב, שוב, אותו יודע, שלושה שחקנים שכפשו בשש אחת על באר שבע, כפשו גם במשחק הזה, גם דור פרץ, גם דן ביטון, גם ערן זהבי. גול נהדר שוב של ערן. הזכרת uh, ו... את ה... בפרק הקודם, והרבה מדברים על זה, וזה נכון, ראינו את זה גם כאן. המשחק לחץ של, של, של רובי קין, וקאבי, עובד טוב. מאוד. הוא עובד טוב, הם סוגרים יפה את היריבה, חוטפים את הכדורים, והם כובשים. מה שהוא מבקש... ערן להצח... זהבי מרגיש לי כאילו הוא פורח. כאילו, משהו השתחרר לו, לא שהוא לא עשה מספרים שנה שעברה, אבל מרגיש יותר נינוח. הוא מרגיש יותר נינוח. כנראה רובי קין באמת, כמו שאמרנו, נותן לו את הביטחון, ויודע להעניק לך... חלוץ שיש טוב. לך, שיש לך בחוץ מאמן שהוא פיגורה, כמו שמכבי אוהבת לאביב, והוא היה חלוץ גדול. בוא, הוא היה חלוץ גדול. לחלוץ גדול בכדורגל הישראלי, זה ע המשחק הלחץ הזה גם מאוד מאוד עוזר לזהבי, כי הוא מקבל הרבה כדורים. שטח שהוא טוב בהם, לקבל את הכדור, לעבור שחקן נברוץ לשער, אנחנו יודעים איזה בעיטה נהדרת של ערן זהבי, ואיזה בעיטה מדויקת, וזה בדיוק מה שהוא צריך. את השחקנים האלה שילחצו וייתנו לו את הכדורים כמה שיותר מהר, ובינתיים תחילת עונה, לא צריך לפתוח עיניים, אבל מכבי תיב כרגע נראית טוב, טוב פלוס, וגם המשחק הבא, במשחק הקרוב שלהם, בקונפרנס, בחוץ, אני אופתע אם הם לא ינצחו. לא, זה משחק להעב Uh, באמת, uh, לא יקרה שם שום דבר. קבוצה חלשה מולם, ומכבי קבוצה נראית טוב מאוד. פערים גדולים יש פה. בשבוע uh, שעבר דיברנו על האיקסים. בגביעת אוטו? בגביעת אוטו. פגעתי בחלקם, היית? כן, בחלקם. פועל ירושלים איקס? הפועל ירושלים איקס. המשחק ה... בשבת. הדרבי של פתח תקווה גם נגמר באיקס. גם נגמר איקס. והיה לנו עוד תוצאה אחת שאני לא זוכר אותה, אבל היה ניצחון באחד המשחקים, אשדוד משהו, ריינר, אני לא זוכר היה בדיוק. היה סכנין שניצחה את הפועל חיפה. אה, סכנין ניצחה את הפועל חיפה? גם היום נכנסים אה, שלושה משחקים מפינת ההימורים. אה, טוב. והפועל ירושלים ניצחה יפה מעדהד. פועל פתח תקווה נגיד אבל שהרבה שחקנים לא עברו את הבקרה. נכון. שזה עדיין מצחיק אותנו שעדיין לא עוברים פה בקרות. איך ב-23 זה, זה עדיין אותו. קורה? איך אתה רוצה לשווק את המוצר הזה של הגביע טוטו שאומרים תהיו רציניים תהיו רציניים ואתה בסוף מגיע למשחק עם חצי קבוצת נוער גם סכנין אגב נגד הפועל חיפה שיחקה עם קבוצת נוער וניצחה את הפועל חיפה שגם שם אגב יש בלאגן הבנו בין אה, עוד פעם יואב כץ ורוני לוי. זה דיבר עליו ככה, כמו שאמרתי את יואב כץ שהתראיין, זה היה נשמע כאילו שירת הברבור של רוני לוי. רוני לוי זה עניין של זמן? לא, לא, לא מתאים לו שם כל העניין הזה, קשה לו, קשה לו עם רוני לוי, אני חושב שזה ייגמר עוד לפני שתתחיל העונה ביניהם. זה היה נראה, יואב כץ הוא בן אדם שקצת מורח, אבל יש אנשים שמהנימה של הדיבור, או ההתחמקות מהשאלות, אתה מבין שהוא, שזה שונה מבדרך כלל, אתה מבין שיש פה משהו, זה צפוי להתפוצץ. טוב, גם השבוע שלנו כמה משחקים בגביעת אוטו, אנחנו נרחיב על זה בפילת ההימורים. רוצה להגיד איזה כמה מילים על מונדיאל נשים? אתה קצת... אני קורא את התוצאות, רואה קצת תקצירים פה ושם. יש הרבה, יש תוצאות מאוד גבוהות. ברזיל אותך היום, קודם כל. מרת בבית. היא בכלל לא צחקה, אני לא יודע אם היא משחקת בכלל. היא הייתה, היא הייתה. בת כמה היא? 60? לא יודע בת כמה היא, אבל היא הייתה. אה, ברזיל אה, שפתחה עם ניצחון של 4-0 אחרי זה הפסידה ועשתה אה, תיקו בחוץ. אה, גם ארצות הברית שהיא הפייבוריטית הגדולה בקושי עברה ספרד שמדברים עליה גם כאחת הפייבוריטיות קיבלה 4-0 גדול מיפן. לא יודע מה קורה שם. צרפת נראית נהדר, הולנד נראית נהדר, אנגליה נראית נהדר. שבא... של... באמת יש כמה משחקים שאני רואה אותם פה ושם יופי של כדורגל. <אנ> בוא נגיד שלרוב הכדורגל הוא לא מי יודע כמה, אבל אלפות uh, העולם נראית די, די טוב. די טוב, יש כמה משחקים לא רואים בכלל שאני רואה ואני אומר, בואנה, אחלה כדורגל. יש, אמרתי לך את דעתי, אני פחות מתחבר ל לראות את זה, לא כל כך uh, משחק אטרקטיבי מי אליי. אני אלך על המובן מאליו, אני אגיד עוד פעם ארצות הברית. ארצות הברית, אחרי פעמיים רצוף. אלכס מורגן. אני, עם כל הכאב וה-4-0 שהם קיבלו בראש מיפן, אני הולך עם ספרד. ספרד. אני הולך עם ספרד, למרות ההפסד. למרות ההפסד, בסדר. היא תשחק בשמינת גמר נגד שוויץ, בוא נראה מה יהיה, רשמנו, אני הולך רשמנו. איתם. רשמנו, ובסוף אנגליה הגיעו לגמר ויפסידו שוב בגמר. אנגליה אולי בנשים אתה צריך לזכות במונדיאל סוף סוף? אולי, סוף סוף, מה, אז ראינו אותם לוקחת את האליפות בצעירים אה, נגד ישראל. אתה זוכר איפה? אה, נלך בוגרים, בוגר בסדר בוגרים בוגרות בצעירים גם בצעירים גם אנחנו לא רואים מגיעים לגמרים וזה זה נכון כך משהו קורה זה נכון טוב אנחנו רוצים uh, להתקדם. <אז> כן אתה רוצה להתרטב קצת uh, בוא, בוא נתרטב כמו שאומרים יש לנו את uh, אליפות העולם בשחייה שהסתיימה uh, בשעה <אז> <שסתיימה> טובה <אז> <בשעת> אפשר <אז> קצת פנות היום כל היום הייתי רואה שידורים חוזרים מהלילה ואז רואה את המקצים של הגמר בצהריים. השתבש לי כל היום, ואצלי לא נולד ילד, אבל עדיין הייתי בשעות לא שעות. <laughs> <laughs> ובכל זאת, מה יש לך לספר לנו על זה? עוד כמה שים, לך... עוד כמה דברים מרגשים? ניתן לך כמה... עוד כבר... משהו על הישראלים אולי? אה, כמה שמות, כמה דברים שהיו מעניינים, ככה בקטנה אני ארוץ על ישראל, אה, נסכם את האליפות מהצד הישראלי. מאכזב אה, מאוד. אפשר... לא לך... יודע. אתה יכול להסתכל על זה באיזשהו מקום שאכזבה, כי היו ציפיות מחברתנו גורבנקו. אנסטסיה. מצד שני אתה יכול גם להסתכל על זה ולהגיד שזה כביכול אליפות העולם הכי מוצלחת שלנו בבריכות ארוכות אני מתכוון בגלל שהיו לנו שלושה גמרים בחיים לא קרה שישראל הפילה שחקנים ישראלים הפילו לשלושה גמרים וכאן זה קרה גורבן כזה אחד גל כהן גרומי ששבר גם את צי ישראל היה הראשון שירד מ-51 שניות הוא הגיע לגמר במאה פרפר והוא גם הבטיח את המקום שלו באולימפיאדה שנה הבאה. וגם הנבחרת שליחים, גם היא עלתה ל... עשתה גמר, אז אתה יכול להסתכל על זה ככה ולהסתכל ככה. ניתן לך כמה שמות שהיו מעניינים, שמות אתה אוהב, מודן, תקשיב לי, אני רואה אותך פה, אתה עסוק בדברים אחרים, יש פה אייטם חשוב! ראיתי, אני עכשיו ראיתי משהו, קפצתי, אני רואה כמה זה מעניין אותך. קפץ לי פוש, טייב אריבו חתם בפילדלפיה. מה, במסעדה של זה? של... לא, לא, בארצות הברית. אה, טייבה בריבו טייבה בריבו יפה, הולך לעשות טיול. מזכיר לי קצת סטייל נטע לביא ביפן. כן, יש מצב. ככה בשביל הכיף, אמריקה וזה. שחקן צעיר, דייתי. בוא בוא ננסה את מעצות האופציה באירופה במשהו יותר מעניין. נכון. אבל הוא הולך לחוויה, זו חוויה. אין מה להגיד. זה חוויה. אה, טוב, בוא נחזור, ניתן לך אחד, את היינג אה, שין הסיני. סינים מאוד טובים ב בשחייה yeah, טובים בפינג פונג. טובים בהרבה דברים בשחייה הם טובים הוא תכלס כוכב האליפות אפשר להגיד בדרך כלל יש לנו איזה אמריקאי שהוא הכוכב מה יש באמתחתו הפעם שינו עשה טריפל היסטורי באליפות עולם הוא זכה גם בחמישים גם מאה וגם מאתיים חזה כל זה זהב זהב שעבר גם שיא עולם במאתיים זכה גם בזהב עם השליחים. קיצור הבן אדם עטור מדליות והוא די הגיע מנוהוור זה לא שחקן שאנחנו שנים ראינו אותו מככב פתאום הוא בא לאליפות על האליפות הזאת ונתן בראש וצריך להגיד גם שהוא ניצל את ההיעדרות הארוכה כבר של אדם פיטי הבריטי שהוא מאסטר בחזה אנחנו נבחן אותו באולימפיאדה נראה באולימפיאדה בוא נראה אם גם פיטי יתחרה יש סיכוי שהוא יחזור. חוץ מזה אני אביא לך תוניסאי מה אתה אומר על זה שחיין תוניסאי לא סנדוויץ' את אחמד חפנאווי התוניסאי. שם נהדר. נכון אני עדיין סימנתי אותו במרקר ידעתי שאתה... חפנאווי. חפנאווי. לא חפראווי. חפנאווי. יפה. גם הוא זכה בכסף ב-400, זהב ב-800 וב-1500. בן אדם בכל המסחים הארוכים. לקח, שחיין שחיין, נתן בראש ונתן בראש גם אתה יודע לאלופים אולימפיים וכאלה שיחק אותה בגדול אה, וניתן לך מרשן דיברנו עליו פעם קודמת שגם הוא נתן בראש עבר סי של פלפס אה, וניתן לך אחת אה, מהאנשים כן. העם היפה את אה, שרה שוסטרום השוודית שנים אתה יודע אני ראיתי את זה היא בת 29 עכשיו. ואני זוכר שהתחלתי לראות שחייה אי שם היא הייתה בת 15 כשהיא הייתה איך אומר להביא דג זהב בבריכה ועכשיו זה הגיע ועכשיו היא בת 29 והיא כל הזמן שולטת במסחים של הספרינט האישה המהירה בעולם השחיינית המהירה בעולם עוד פעם לקחה אה, זהב גם בחמישים חופשי גם חמישים פרפר עשתה שיא עולם. תשמע בגיל 29 ככל שעובר הזמן היא רק משתבחת. שוברת שיאים, שחיינית מדהימה אני. אני אחרי גורבנקו, אתה היא, שבוי. היא אצלי, כן, אני שבוי. סך הכל היו עוד שמות, אבל לא אלא אותך, אני רואה פה כמה אתה נלהב, אז אני אסכם לך את זה ש... למה? זה מרתק. קרה פה משהו מעניין, כי אם אתה מסתכל תמיד על המדליות, הקרב הוא תמיד בין ארצות הברית לאוסטרליה. אלה שתי המדינות הכי חזקות בשחייה, והפעם האוסטרלים נתנו בראש לארצות הברית ארצות הברית בטוטל יש לה הרבה יותר מדליות, אבל מבחינת הזהב... אוסטרליה, אוסטרליה פירקה אותם, בגדול? לקחו את הזהב, וגם בהרבה מקצי שליחים שבדרך כלל אמריקאים זוכים, נתנו להם בראש מקצה אחרי מקצה, ויש לנו פה שינוי לקראת האולימפיאדה שנה הבאה, האוסטרלים באים לקחת את המדליות לאמריקאים. מה איתנו? אנחנו אה, נמשיך לבנות אה, את הציפיות על גורבנקו. וזהו, אה? אמרנו השנה פחות טובה, שנה שעברה הייתה מאוד טובה, בוא נקווה שזה עובד ככה, טוב, לא טוב, שנה הבאה זה יהיה טוב לאולימפיאדה. לא הלוואי. פורמולה uh, ורסטאפן, גם, ש... <laughs> גם, <laughs> גם שהוא לא מזנק מספיק טוב וגם שהוא לא הולך לו ככה בסוף הוא מנצח די בקלות. תשמע, זה כבר נהיה... עשר עצוף? אנחנו אומרים את זה כל שבוע, אבל זה... זה באמת כבר נהיה, אפשר להגיד, די משעמם. פורמולה אחת הפכה להיות השאלה מאוד מאוד משעממת. מזכיר לנו לפני כמה עונות שככה היה עם מרצדס והמילטון במשך כמה שנים. המילטון. המילטון, סליחה. לא קורה כלום, זאת אומרת, וסטאפן, שום דבר לא מוריד ממנו, כן? ממה שהוא עושה, הוא נהג מדהים. יש לו רכב מדהים, יש לו קבוצה מדהימה ויש לו יכולות חבל הזמן, אבל אין לו תחרות, אין לו אתגר, אתה רואה אותו תוך כדי מרוץ, הוא מדבר בקשר עם הקבוצה, אומר להם מה אתם אומרים, אולי ניכנס עוד פעם להחליף גלגלים, הוא סטלבט כזה בדרך, הוא כאילו נוסע, אתה יודע, בפקק באיילון, 250 קמ"ש והוא מסתלבט שם בדרך, כי באמת אין לו תחרות. תוציא לי סלוויצ'ים, תביא לי לשתות. לא משנה מה קורה, הבן אדם משייט, אז גם הפעם ב... המרוץ הזה שהיה במירוץ במקום שאתה מאוד אוהב כן בספה. בספה? אתה אוהב ספה, לא מאוד קצת ג'קוזי סאונות כאלה חבל על הזמן אז המסלול בספה, שזה אגב המסלול המועדף עליי בבלגיה כי זה מסלול פתוח יש שם עליות ירידות מלא עקיפות המון המון עקיפות חוץ מוורסטאפן אף אחד לא עוקב שם בא לידי ביטוי הכוח של וורסטאפן הכי הרבה. יש לו מרחבים הוא יכול לתת גל, לשייט, אז הוא זינק אומנם שישי כי הוא זכה במרוץ פרינט הוסיף לעצמו עוד שמונה נקודות והוא זינק מהמקום השישי בגלל שהוא קיבל עונש לפני כן. ואפילו שהוא מזנק שישי מפה לשם הוא מסיים בסוף מקום ראשון. עונש לא עונש תראה מה קורה בסוף אבל בוא נדבר על עוד כמה על עוד כמה חבר'ה ששם נתנו קצת בראש במירוץ הזה כי ורסטאפן באמת זה רמה אחרת לא כוחות. סכיו פרס חברו סיים שני <אקש> הוא בהתחלה הוא קצת בוא נגיד רבע מהמרוץ הוא הוביל אותו <אז> וזה ברור שאוורסטה פני יעקוף <geschla> אותו <אז> וגם אם זה לא היה מבחינת מהירות הקבוצה הייתה אומרת להם חברה תחליפו מקומות זה מאוד נהוג בפורמולה אחת. <אז> כן אנחנו דיברנו על זה למרות שפה אני לא מצליח להבין הוא לא רוצה לזכות בקום ראשון פעם אחת. <אז> פרס כבר פעמיים זכר. לא, סתם אני אומר, הוא לא היה רוצה לסקוט, גם ככה הוא כבר משייט לאליפות והוא יזכה בוודאות, מה זה משנה? סטאפן הוא קילר, לא מעניין אותו כלום. אם הוא יש לו את האופציה לסקוט, אז הוא ידאג שגם החבר שלו ידאג לזה שהוא יסיים ראשון. זה ההיררכיה בקבוצה, אתה לא יכול לעשות עם זה שום דבר. חוץ ממנו, לקלר, לא רע, מקום שלישי, פרארי טיפה מתאוששת, למרות שסיינס פרש די בהתחלה, גם פיאסטרי, חבר של נוריס, חברך. שגם הוא אה, פרש ונורי סיימן אה, מרוץ קצת פחות טוב המקום השביעי זה המקום נכון, ה... נכון המקום של שנה שעברה שכל הזמן, הזמן שבע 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 גם הפעם שביעי אחרי שני מרוצים מאוד מאוד טובים של uh, מקלרן שנורי סיים פעמיים ופספסתי אולי את, אור, את, uh, פספסתי את אלונסו אמרת אותו אה, אלונסו סיים חמישי חמישי המילטון סיים לפניו מקום רביעי. אתה יודע בסוף זה תמיד ככה פרארי אה, רדבול מרצדס. אסטון מרטין אלה מסיימים בסיריה וממשיכים <דעי> מה... משבוע שעבר פה היו חגיגות דיבר על גביעים אתה זוכר שאמרתי לך שנשברה הווזה לברסטאפן. אוקיי. אז הקבוצה חוץ מהנהג שמקבל את הווזה או את הגביע אז גם הקבוצה מקבלת בתור זאת שזכתה במרוץ. אז היא לא קיבלה את והפעם היו חגיגות זה. של השמפניות והם <laughs> רצו לברוח בשביל לא לקבל את השמפניה לפנים. ובמהלך הבריחה נפל להם הגביע על הרצפה והתנפץ גם הוא. לא, אז בצינות. עוד פעם הלך הגביע לזה, וראו אפילו את ורסטאפן שהוא, הראו אותו כזה, אתה יודע, בשוט מקרוב, שהוא אומר שהוא אומר לעצמו, עוד פעם, כאילו, התבאס. לא שזה בצינות. לא הגביע האישי שלו, אבל של הקבוצה, עוד פעם נשבר להם, אולי זה נהיה קטע עכשיו, לשבור את הגביע. טוב, יש כל כך הרבה, אז מי שם לב, עוד אחד, פחות אחד. אין מקום, אתה צריך פה חדר ארונות ענק. זהו ויש פגרה עכשיו בפורמולה עד סוף אוגוסט אז לא יהיו באייטמים הקרובים בתוכניות הקרובות לא יהיה פורמולה אחת אתה תתגעגע. נראה לי שאני אחיה עם זה בשלום. אתה בטוח תחיה עם זה בשלום. אני אחיה עם זה בשלום אבל נראה לי שכולם שם יחיו עם זה בשלום וסטאפן וכל היתר. מתי הוא זוכר באליפות זהו עוד אחת, שניים שלוש כמה מרוצים. יש עוד כמה בגלל שהעונה מאוד ארוכה אבל לדעתי משהו כמו ארבע חמש וזה נגמר רשמית פער מטורף. כן מעל 100 נקודות. دה, גם כל... בדירוג היצרנים? היצרנים בכלל, כי שני הראשונים הם גם פרס וגם עצמא. הוא. כן, כן, זה המשחק כבר גמור, זה, איך אומר חברנו בועז, זה ה-best of the rest. best of the rest, יפה. Uh, טוב, אתה רוצה לדבר קצת... Uh... קצת אירופה. קצת אירופה. כדורגל, יש לך מה להגיד. אמרנו, uh, הבנו שדה-בלה עובר לפריס סן ג'רמן, uh, הם בפה uh, עם כל העניין עם פריז, הבנתי שהם מחקו את התמונה שלו מתוך הקבוצה. תשוב, לא יודע מה קורה שם עדיין. תגיד, דמבלה שואל אותך, מה אתה חושב עליו כשחקן? שחקן טוב. מה הוא תרם בשביל מדינה, כמו שאומרים, כל השנים שלו בברצלונה? מאוד מוכשר. מאוד מאוד מזכיר לי את נאמר. מאוד מאוד שחקן שעולה המון כסף ולא תורם כלום. מאוד מוכשר. הרבה יותר ספורטאי מנאמר, זה אני אומר לך בוודאות. אבל גם הרבה יותר פציע. בדיוק, רוב הזמן הוא נפצע, והוא לא עושה רק שלמה על זה, ולא עושה חצי שנה פה. אז למה עדיין משלמים סכומים כאלה, שחקנים שהם פציעים? הוא מגיע לפריסה ג'רמן, ואין כנראה, אין מסי, אין כנראה נעימר, אולי גם אין מבפה, צריך להתחיל להביא שחקנים, יש מלא כסף, בוא נשלם. מה הבעיה? נטו כסף. כן. אבל נטו כסף לך לאמירויות. מה, תגיד לי, מה קורה עם ארי קיין? הוא רוצה לשייר בטוטנאם? ארי קיין, הבנתי שהוא עשה סטייל אולט הוא אמר, ככה קראתי, למי? לטוטנאם, שאם הם לא משחררים אותו עכשיו לקבוצה, זאת אומרת מורידים את הדרישות אה, על הסכום מכירה שלו, אז הוא יישאר בטוטנעם, והשנה הבאה הוא שחקן חופשי, ואז הם לא יקבלו עליו כסף. מינואר יהיה אפשר כבר לסגור בקבוצה אחרת, והוא יהיה תלוי בעצמו. אז שוב, זה כמו אם בפה, אתה אומר, בוא נחכה חצי עונה לינואר, לא נשלם התכף, לו ת, דמי תכף העברה. תכף נתחיל, השבוע יש לנו את הסופרקאפ הצרפתי. פריס תשחק נגד טולוז אם אני לא טועה. כן אבל החלון העברות הוא עדיין נמשך. לא, לא בסדר אבל שבוע אחרי זה מתחיל הליגה. מה קורה עם אבבפה? איפה קליאן ישחק? זה, זה כנראה תלוי באמבפה אם אבבפה ילך ויסכים אני לזה. אמרתי דעתי, כסף וביעוד, כן. אני אמרתי את דעתי שאני חושב שבסוף בסוף הוא יישאר לדעתי זה הכי טוב שלו להישאר בפריס הג'רמן להיות. הכוכב של הקבוצה הזאתי להביא שחקנים סביבו טובים איכותיים אבל הקבוצה לא רוצה את זה מה זה נוגע את האינטרסים של הקבוצה למה מה <קרק> היא רוצה שחקן שלא רוצה להישאר והיא לא תקבל עליו שקל אחר כך לא יודע אם הוא לא רוצה להישאר תשמע אני כבר לא יודע כלום כל המכילים אותנו במלא מלא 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 כתבות ומלא ידיעות אני לא יודע מה נכון מה לא נכון אני לך את האמת גם אני לא <קרק> יודע אבל אני לא יודע מה נכון אני לא יודע אם זה נכון שהוא לערב הסעודית. בשביל... לא, ליפור. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה, והוא אבל... הוא גם לא רוצה ללכת לצלסי. אבל כדאי לו ללכת לעונה בשביל שהעונה אחרי זה הוא הולך ללכת לריאל מדריד. הוא לא הולך לריאל מדריד עדיין. צלסי לא, ארצלונה מגע קטן לא, שום דבר בגלל לא. בגלל זה לא הוא הופך להיות האיש הרע, מה שנקרא. אף אחד לא, לא אוהב אותו בגלל ההתנהלות האגואיסטית הזאת. זה התנהלות אגואיסטית? מאוד לא אגואיסטית. אמה, מי, מי שסובבים אותו גורמים לפעילות, לא, לא גורמים משנה מי, אבל הוא לא ילד בן 15. הבן אדם יודע מה הוא רוצה ואל תשכח שעכשיו, כשהתחיל אוגוסט, עלה לו? היה לו מענק של הלו? 40 מיליון על זה שהוא ממשיך את החוזה שלו. אז הלו? הוא קיבל 40 מיליון ככה. עלה לו? ברור שעלה לו. הוא לא סופר את פריז, הוא לא סופר אף אחד, הוא, הוא דואג רק לעצמו. הוא רוצה להיות בריאל, ושריאל לא תשלם כסף עבורו. שחקן אולי הטוב בעולם היום, שאמור להיות שמה למעלה, אתה יודע, איפה מסי ואיפה רונלדו זה הוא, הוא כזה, הוא יעשה את זה, הוא אמור להיות שמה, אבל יכול להיות שאיפשהו בקריירה זה... קצת התפק... התפקשש לו כי... כי הרבה שטויות, דברים שאנחנו לא זוכרים מרונלדו וממסי. לא, לא היה את זה. אף זה... פעם לא היה דברים כאלה. נכון, הם שחקנים שרצו. כל הטירוף הזה של הכסף שמשלמים גם שמה, <coughs> אתה יודע, גורם פה, אתה יודע, כמה שחקנים הולכים, אתה יודע, אתה כל היום שומע פרמינו, פביניו, קוליבאליק, כל כך הרבה שחקנים הולכים. כל שני וחמישי אתה שומע עוד לא שחקן מאירופה שהולך. קצת מבאס, אבל היה לנו כזה דבר בסין גם אם אני לא טועה. שגם הלכו לשם, שמה, אבל לא, לא ברמה הזאתי, לא בכסף הזה, למרות ששילמו מדהים שם, אבל לא ברמה הזאתי, אבל לדעתי זה עניין של שנה, שנתיים, מקסימום שלוש, וזה יפסיק. או שלהפך, או אולי זה יגבר, כי הכסף לא ייגמר. לא יודע. אולי יכניסו את הקבוצות הסעודיות לליגת האלופות. אולי אה, ידאגו שם לאיזה סוג של איזה מס או איזה משהו כזה, כמו שעשו עם סין, ואז כאילו ימנעו מקבוצות מסוימות לכנות שחקנים, כי יהיה סוג של פייר פליי וכל מיני כאלה קשקושיאדה. אם יעשו סנקציות, כן. אם לא יעשו דברים כאלה, לדעתי, אתה תראה <כמו> שעוד ב שנתיים שלוש... כמו, כמו בסין. אתה תראה שעוד שנתיים שלוש, הליגת האלופות של אירופה תתאחד איכשהו עם הליגת האלופות שלהם. אתה חושב? לא יהיו לך פה שחקנים כל הכסף יהיה שם כל העניין יהיה שם כשאין לך שחקנים טובים הזכויות שידור עבור השידורים יורדות המוצר פחות מעניין ואז אתה תספח את הקבוצות במספר האלה. במספר כמה שחקנים הלכו לערב ל... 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 הסעודית אנחנו אומרים כן עשרות כמה הלכו 50 שחקנים no. 40 שחקנים. שואל אותך שאלה ישדרו את הליגה הזאת אתה תשב לראות. אני אישית לא. בכל קבוצה יש שחקן שניים משהו כזה נכון. לא תעדיף לראות ליגה ספרדית, ליגה איטלקית, ליגה אנגלית, לא הרבה יותר מעניין. אני אישית כן, אבל תחשוב שיש המון, המון אוהדים שהם הולכים בעקבות שחקנים. איך פתאום רואים את רונלדו או את מסי ב-MLS? עם רונלדו אין לי שום בעיה, גם בן זמה בגיל מאוד מאוד מתקדם אחרי שהוא עשה מה שהוא עשה. ושמע, רוב השחקנים שהולכים לשם הם שחקנים כבר, אתה יודע, גיל 31-32. אבל לא רק. כמו קנטק. אבל אתה רואה שלא פרמינו, רק. כמו פרמינו, כמו קוליבלי. והנה אתה רואה שחקן כמו פביניו למשל, שהוא יחסית צעיר. זה... והנה הוא הולך. אבל... זה אין הרבה. אבל ילכו יותר. עכשיו עוד שחקן שהלך, אה, סאדיו מנה? גם הבנתי... סאדיו מנה? לא כזה מבוגר. לא, הוא לא מבוגר. אז הנה, גם הוא הלך, הוא מצטרף לקבוצה של רונלדו, <אח> לאל נאסר. כן, כן, הוא מצטרף. עם כל העל. אני לא זוכר, על העלי, על נאסר, על זה, לא... בינתיים, לא זה לומר. לא נראה לי כל כך מעניין פה יותר מדי אנשים, רק בזה שהם מבינים שכל כך הרבה שחקנים הולכים לשחק בעונה הקרובה שם. הזוי לגמרי מה שקרה, וזה רק הגביר, והגביר, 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 עוד ועוד ועוד טירוף. טירוף, אתה כל יום שומע שחקן אחר. אם אתה רוצה כסף, וגם פתאום אתה אומר, בוא, אני לא משחק עכשיו רק עם שחקנים מקומיים, סעודים. יש איתי כוכבים מאירופה. יש פה כוכבים. אז כיף. עונה שניים ב... בליגה הזאת, אני אעשה כמו... כמה שזה נשמע הזוי, כמו שמונה או עשר עונות בליגה הספרית או האנגלית. כמה שזה נשמע לך הזוי. נכון. שמשלמים שם מדהים. ואל תשכח גם שתמיד אתה יכול לחזור לאירופה. קח את הדוגמה שהכי עולה לי בראש למשל, קרסקו, מאתלטיקו. נכון. היה בסין. נכון. איזה שנה, שנתיים פתאום כן. חזר לאתלטיקו עזוב שהוא לא עזב הוא לא כזה שחקן מי יודע מה אבל אתה עדיין יכול גם לחזור לא שאתה בן 37 אבל אם אתה יוצא בגיל 28-9 סטייל פביניו כזה שנתיים הוא דופק שם קופה חוזר לאירופה כמו מלך ומה עם הליגה בארצות הברית ששם כאילו הולכים לעשות חיים גם משלמים כסף גדול מאוד אבל לא אותו דבר לא לא אותו דבר תראה את הקבוצה של דיוויד בקאם אבל מה היא מביאה את השחקנים בסוף קריירה היא לא משלמת היא לא מביאה זה לא הרבה כסף מסי. זה לא כסף כמו בסעודיה. לא, זה לא אותו כסף, אבל הולך להיות שם קבוצה מגניבה. אבל שם לפחות אני אומר חוויה, אמריקה, יותר מעניין. נכון. סעודיה, כסף זה מה ש... לא הרווחת מספיק כסף בחיים שלכם? לא מספיק? אשכרה, לכן אני הרבה יותר מתחבר. שנים אחרונות, אני, היינו אני, קצת. אני, אני, לכן אני הרבה יותר מתחבר למסי שהולך לארה״ב מאשר לשחקנים שהולכים ל... מסכים איתך. אני לא אוהד גדול של מסי, אבל עם הצעד שהוא עשה, ולא הולכת לסעודיה שהציעו לו פי כמה כסף. אני איתו. הוא לא צריך את הפיקרמה, יש לו המון, הוא רוצה ליהנות מהחיים. הוא רוצה חוויה, רוצה שהילדים שלו יגורו בארצות הברית, ילמדו אנגלית כמו שצריך, יקבלו דברים שהם לא יקבלו במדינה כמו סעודיה. נכון, חד משמעית. קצת כדורסל? קצת כדורסל. יש כמה החתמות מעניינות. כן, אז בוא תספר לי על כמה החתמות מעניינות. נתחיל בפאנה? אם כבר יורו ליג, אז פאנה שהחתימה את האח השני. תכף נגיע למכבי תל אביב וכאלה. האח השני לבית משפח כן, ווילי חתם ווילי בריאל חתם מדריד וחואנצ'ו אה, חתם בפנתנאיקוס. שהיה דיבורים על שניהם שמגיעים לברצלונה כן זה זה היה דיבור ווילי סליחה ווילי בברצלונה למה? אה זהו ווילי בברצלונה אני לא רציתי לתקן אותך אמרתי אולי הוא יודע יותר טוב ממני לא לא ישנתי בימים האחרונים אז אולי אני לא זוכר מוח מוח אבל גם אני טועה אה, וחואנצ'ו אה, כוכב הסרט בנטפליקס כמו שאז דיברנו אז הוא בפנתניקו שעושה קבוצה תשמע הצגה בן אז... כמה ווילי? אה, ווילי אני לא זוכר, הם לדעתי קרובים ל-30. 28 아... אולי, משהו כזה. 아, אז הם די צעירים, כאילו זה לא כן, איזה שחקנים כן. שבאו לא, לא, לגמור לא. את הקריירה. לא באו לגמור את הקריירה. ברמה גבוהה מאוד. פנתנאייקוס עושה קבוצה מדהימה, דיברנו על זה. התאמן לא פרייר, הוא יביא שם קבוצה חזקה מאוד. התאמן בא וגם הבעלים, קראתי שהוא אמר, מה שהתאמן, מה שהתאמן רוצה, הוא יקבל, אני איתו. הנה, בינתיים כל מה שהוא רוצה, הוא מקבל. מי יודע מי עוד יגיע לשם, זה לא נגמר הרכבת של השחקנים. לגמרי. Eh, בוא נדבר על אם כבר יורו ליג, אז מכבי פה. החתימה הרבה שחקנים מוולנציה באים לארץ חסיאל חסיאל uh, ריברו שחקן שאתה מאוד אוהב את התסרוקת שלו ראיתי ראיתי נכון אתה, אתה מכיר יורליג. אותו לא מה, אני רואה מה. בן אדם עם בלורית של לא מספיק הוא גבוה יש לו עוד איזה 20 סנטים שם בבלורית הרבה קבוצות בליגה שלנו רצו אותו היה פועל תל אביב ודיבורים, פועל ירושלים בסוף הלך למכבי תל אביב הלך למכבי טוב יורוליק זה הצעה הכי אטרקטיבית תמיד אז uh, ריברו הוא, הוא יהיה כביכול ארבע הוא לא סנטר בדיוק הוא יותר ארבע הוא וניבו יהיו בפנים אני יכול לשאול שאלה? שחקנים קצת מוגבלים הוא שחקן די מוגבל אני יכול לשאול שאלה כן חיזוק חסיאל ריברו, חיזוק חיזוק? בעיניי לא כזה שחקן גדול בעיניי ממש לא חיזוק אני חושב שזה עוד שחקן מהשורה מכבי כנראה לא מצליחה לשכנע את השחקנים הטובים בכסף שלה לבוא לפה אני מתנצל זה לא זה לא מרשים אותי בכלל זה אתה שחקן מכבי יאמר ל... שהוא אחלה אבל כאילו שחקן יותר, יותר משלים. ראינו אותו אני... בוולנסיה הוא לא היה מי יודע מה אז בוא מה הוא היה אומנם mvp של אה, ליגת אלופות אם אני לא טועה הוא לא לפה ולא, ולא לפה זריקה לסל מוגבל מאוד נגע כמו בסלים שלו זה קלס סל ולא יותר מזה עונשין בדרך כלל לא כל כך טוב מה הוא ייתן לך הגנה מלחמה גם זה הוא לא משהו הוא שחקן משלים ולא יותר מזה לקבוצה כמו וולנסיה. שמכבי עם כל הכבוד היא קבוצה שגם טובה טוב יותר, אולי גם מכבי צריכה שחקן משלים והוא יכול לתת פה עבודה אבל, אבל אין לך מישהו חזק בפנים, ג'וש ניבו הוא גם שחקן מוגבל. טוב אז מה הוא בא על חשבון מי ג'רל מרטין? על חשבון מרטין פויטרס סלאש פויטרס. זה, זה, זה הפוזיציה שהוא הגיע הוא יכול לשחק, הוא משחק ארבע אולי חמש, אם ניבו משחק חמש אז הוא כאילו ישחק ארבע, מצד שני אבל, איפה זה תורם? אני חושב שמכבי לא הביאה פה שחקן שהיא די התפשרה עליו. שמע בינינו אם אתה שומע שחקן שמועמד גם להפועל תל אביב, אז כנראה שהוא לא כזה גדול אם הוא בא ועזוב למכבי. לא, אבל אנחנו מכירים אותו מוולנסיה מכירים אותו מ... שחקן בסדר. לא מספיק טוב אבל לדעתי מכבי עשתה טוב שהביאה את אנטוניוס קליבלנד. שהביא אותו מהליגה האוסטרלית שחקן שהיה פה חצי עונה באילת אנטוניוס אנטוניוס קליבלנד קיבל פה הרבה כסף באילת הלך לאוסטרליה שחקן לדעתי זה שחקן טוב שמכבי הביאה הוא לא שחקן יורו אבל ראינו פה שיש לו יכולות טובות, וזה בעיניי השחקנים שתמיד אמרתי, שאתה רואה אותם פה בליגה, בקבוצות כאלה קטנות. כל מיני גנבות כאלה ואחרות. זה השחקן יגנוב אותו. אני לא יודע, זה לא שמות מפוצצים. לא מרשים אותי. לא מרשים אותי. כל הרכס של מכבי הוא לא מרשים. מי מכבי הביאו עד עכשיו? שניים מוולנסיה. מי? את חסיאל. כן. ואת ווב. נכון. שניהם באו. ווב, שחקן טוב. הוא גם שחקן משלים, גם בוולנסיה הוא לא היה כזה תמיר גדול. תמיר בלאט שחקן משלים? מה בלט, מי בלאט הוא השחקנים? גם שחקן משלים שיש לך את בולדווין ואת לורנזו בהרכב. שזה השחקנים שלך. הרחבת, לא הרחבת, החלפת את השחקנים המשלימים שלך. זה הכל, זה מה שעשתה מכבי. היא לא הביאה בנ... פה שום דבר שהוא נותן לה אקסטרה. זהו, אז חוץ משתלבי וולנסיה, מה עוד הגיע? זהו, אנטונוס קריבלן ותמיר בלאט, זהו, זה הרביעייה ש... שהגיעה. אין פה שחקן שהוא עוד ש... שובר שוויון, עוד איזה מישהו שיכול אתה יודע, עם השלישיות המפחידות האלה שעכשיו נגיד יש במונקו, וזה כבר נהיה רביעייה עם, עם, עם... איך קוראים לו שהגיעה ב-NBA, עם קמבה ווקר, uh, זה כבר רביעייה מטורפת מונקו. פנתנאיקוס... לא בונה... לא צריך להגזים עם מטורפת, אבל קמבה ווקר זה יופי של חיזור. פנתנאיקוס שחזור. עם... גם עם שני גרדים אדירים. אבל אתה לא יכול להתחרות במונקו, קמבה ווקר הגיע לשם, הוא מקבל חבילה, מכבי לא יכולה לשלם לו את הסכומים האלה. אתה לא חייב קמבר ווקר, אבל אתה יכול להביא שחקן לא קצ כנראה כסף, אתה לא מספיק אטרקטיבי בשבילה. אין מה לעשות, פעם לא זה הגיעו. לא היה ככה. אה, אם כבר ולנסיה, עוד שחקן בא מוולנסיה, אבל להפועל תל אביב, שגם היא תהיה קבוצה טובה השנה, יש כסף, יש אה, בעלים חדש. מה זה, חיסול בוולנסיה? ולנסיה מוכרת, כל מה שזה, הם צריכים כסף. זה לא קבוצה עשירה, אולי קבוצת יורוליג, אבל היא לא מהקבוצות הבכירות ביורוליג. לא, עושים בשכל. הם הביאו את אה, קייל אלכסנדר. שהוא אחלה שחקן, בר, לרמה של הפועל תל אביב, להביא שחקן מקבוצת יורו ליג זה יפה מאוד. מאוד. זה כבר זה אחרת. זה אני מסכים. הביאו את ג'ון הולנד, שגם הוא שחקן יורו ליג, היה בא, בזמנו בירושלים, בא מהכוכב האדום. נכון. ואת בריין אנגולה, שנכשל בבדיקות הרפואיות במכבי, נכון. והפועל הוא עבר את הבדיקות הרפואיות. תסביר. אומרים שיש לו משהו כמו שריר לב מוגדל משהו כזה שבשביל היורליג זה לא מספיק טוב מה? לא שזה כאילו יש בדיקות אולי שהיורליג או שמכבי החמירו אני לא יודע מה הסיפור שם לא, לא, לא יודע איך זה עובד לפי מה שמעתי זה משהו שהוא מוכר אתה יכול ליפול על רופא שיאשר לו ואותו דבר למחרת ללכת לרופא אחר והוא, והוא לא יאשר לו. אנגולה שחקן טוב. אבריים, אנגול... אם מכבי רצתה אותו החתימה אותו כביכול סיכמה איתו כבר אי שם עוד לפני שהסתיימה העונה. אנגול השחקן טוב. אם הוא בריא והכל בסדר, שמע להביא אותו, להביא את קייל אלכסנדר מוולנסיה, להביא את אה, ג'ון הולנד, פלוס ג'ייקובן בראון שהעריך חוזה, פלוס ג'יילן הורט שנשאר, פלוס מנפורד, פלוס הישראלים שקיימים, הפועל תל אביב קבוצה... חזקה מאוד. מאוד מאוד חזקה. חזקה מאוד. זה לא משמעותית. אמור להשתנות, היא אמורה להיות הקבוצה אולי החזקה ביותר אחרי מכבי תל אביב. חד משמעית, חד משמעית. ולעיתים גם ביחד עם מכבי תל אביב. למרות שגם אגב הפועל חולון הביא Uh, הביאה את uh, אמין נועה מוילרבן זוכר אותו שחקן של נבחרת צרפת שחקן uh, טוב לא כן הוא שחקן טוב שמע בחולון זה יכול פה עם הקהל עם החממה הזאת, זה יכול להתפתח הוא שחקן טוב מאוד הוא אמור להוביל את הקבוצה. הוא אמור להוביל את הקבוצה יש לך את רגלנד לא רגלנד הלך uh, סליחה רגלנד רגלנד לא נשאר מה נשאר, הם בחול? הביאו, מה נשאר הם בחולון הם הביאו עם... רכז אחר מ... לא זוכר מאיפה מליטא או משהו הביאו רכז על הנייר כן, טוב. כן כן השימות האלה בהתחלה שהם עדיין לא סגרו מי נשאר מי הלך אנחנו... מי אנחנו פה אנחנו עדיין מתרגלים. חולון גם אמורה להיות קבוצה טובה, ובניגוד לכדורגל, אתה והפה רואה... והפועל ירושלים גם אמורה להיות שם. בניגוד לכדורגל, אתה רואה ששחקנים שהם טובים לרמה האירופית, הם מגיעים לקבוצות הישראליות. כיף פה. בכדורסל זה יכול לקרות, בכדורגל לא. כי בכדור כיף פה. לא. כי הכסף הוא לא כזה משמעותי, והזרים נהנים פה לאללה. נהנים פה לאללה. מה רע? לא רע בכלל, כיף בישראל. יאללה. אה, זהו, אתה רוצה לסיים עם זה? מספיק. אז מה אתה רוצה לעשות עכשיו? הימורים. אוקיי. איך אתה מרגיש עם הניצחון השבוע? לא רע בכלל, אני יכול להתרגל לעניין הזה, למרות שאני לא באמת אתרגל, כי זה לא יקרה יותר מדי. אבל לנצח את לביא זה תמיד טוב. זה יפה, זה מרשים. לנצח את המוביל. לנצח את המוביל. לביא בוואטסאפ. לביא בוואטסאפ? כן, מה הכנת לנו? טוב, אז אמרנו קונפרנס, ובוא נתחיל פה עם מה שיש. אתה אומר לביא בוואטסאפ? כן. בוא נראה מה הוא יכין לנו השבוע. פאוק סלוניקי לא אני רוצה להתחיל עם מה שאני רוצה להתחיל בסדר תירגע הוא יושב עליי פה נו אני רוצה להתחיל. לי עבודה. בסדר אתה צודק אנחנו הולכים לפי השעות סליחה אני מתנצל. פוני באז' איטאי תשחק נגד הפועל באר שבע זה קורה ביום חמישי בשעה שבע בערב אחת אפס באר שבע נצחה במשחק הראשון ואנחנו מאמרים תוצאה. תגיד אחרי זה מה חושבים מה התוצאה. אני איתך מה הבחור מהוואטסאפ אמר? אמר באר שבע מנצחת. באר שבע מנצחת שמה. כן. אוקיי, אז אנחנו מבינים שהיא עוברת. אה, מה אני, איתך? אני אומר שיגמר פה איקס. איקס. איקס? כן. אה, אני אומר פה על ניצחון של פוניבז'. מה, אתה לא אה, זה? אתה לא פטריוט? רגע. פוניבז' תנצח בשביל ההימור, ובהערכה הפועל באר שבע תעבור. אה, אוקיי. מקובל? בסדר. אז זה אחד. אני רושם את זה כאחד. אחד, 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 ועדיין אני חושב שבאר שבע תעבור. Uh, ביתר ירושלים נגד פאוק סלוניקי, משחק uh, נהדר לכל הדעות. Uh, זה קורה בטדי <laughs> בשמונה וחצי <laughs> ביום uh, חמישי. אפס אפס במשחק הראשון בסלוניקי, ומה הבחור מהוואטסאפ אומר? להביא פטריוט, הלך עם ביתר. ביתר. מנצחת. ביתר מנצחת, גם ביתר עוברת בעיניו. Uh, בוא נשמע על שלל השחקנים הנהדרים, מה אתה חושב? <laughs> אני אומר פאוק סלוניקי מנצחת ועולה. פטריוט או לא פטריוט, אני חושב פאוקסלוניקי מנצחת ועולה גם. קנאי. הלוואי ואני טועה. אה, טוב, קצת גביע טוטו? כן. יאללה, הפועל חיפה בני ריינה, שבת, שבע בערב, משחק מרתק. זה לכל הדעות. ממש. אה, <laughs> עם כל הבלגל מהפועל חיפה וריינה, דיברנו עליהם, עשו חיזוק יפה, העבירו כן. שחקנים. עברת בקרה גם. עברת בקרה, די בקלות, ואנלה, שאפו, כל הכבוד להם. איך אומרים, הם הופכים להיות קבוצה מן המניין בליגת העל. כן, כן. אז זה קורה בשבת בשעה שבע בערב, בסמי עופר, לא לעיני 30 אלף צופים. לעיני 30 צופים. יותר הגיוני. כן. יותר קרוב לזה. יותר קרוב לזה, אני מסכים. הבחור רצה לוי אמר איקס. איקס, איך הוא אוהב את זה. המוח. אני, כמו שאמרתי לך באייטם, הפועל חיפה, הכל מג'עג'ע שמה, ריינה תגמור סופית הרומן בין רוני לוי ליואב כץ. שתיים, ריינה. אחת, הפועל חיפה. בגוון. משחק מרתק, הפועל תהיה פתח תקווה, מזכיר לי, משחק לפני הרבה שנים. שבת, שבע וחצי, הפועל פתח תקווה, נעים להכיר, ליגת העל, מה אמר הבחור מהוואטסאפ? גם פה הוא הלך איקס. איקס. כן. בסדר, מותר לו. המוח. פתח תקווה, לא יודע כמה שחקנים עוד פעם יהיו, אחת, הפועל תל אביב. אחת הפועל תל אביב גם. יש לך חיבה להפועל פתח תקווה. יש לי חיבה להפועל פתח תקווה ככה אבל אני לא יודע אם הם שחקו עם שחקנים מספיק אתה יודע. כנראה שעדיין לא לפי מה שטסל פאפה אמר זה לא יקרה כבר למשחק אז זה בעייתי והפועל תל אביב. מתחזקת דווקא לא כמה אזורים די טובים עכשיו גם שומעים שאולי צ'יבוטה יבוא לשם. בסדר. הפועל ירושלים נגד אשדוד זה לא יקרה בי"א בגרש נהדר לכל הדעות אלא בטדי בשבת okay. בשעה, בשעה שמונה וחצי מה אמר הבחור מהוואטסאפ? אמר אשדוד שתיים. אשדוד שתיים. אה, הוא שמע על זה שהפועל ירושלים באמצע השבוע פרקה חמש אחת? אה, אני מניח שהוא שמע. אוקיי. Okay. או שלא בטוח אבל לא נתתי לו אופציה לשנות את ההימור בכל מקרה. בסדר גמור. <laughs> המוח <laughs> מה איתך? הפועל ירושלים הרשימה אבל אני אלך פה איקס. אז אני אגיד אחת, הפועל ירושלים. בגו-בן. יפה מאוד. רוצה לספר כמה דברים? כן, שלחו לנו את ההימורי המחזור שלכם. הראשון שיבואו את אחד מאיתנו, הסכם ארוחה מתנה. בורגרי בסר בני ברק מסל הבית שלנו. השבוע מה היה? מישהו לקח? השבוע באו ולקחו גם ארוחה. מה עברו אותי? עברו אותך. וואו, כל הכבוד. תשמע, לא היה פה... זה אומר ארבע ומעלה, כן, תפסתי שלושה. ארבע זה מספיק. יפה מאוד. מישהו לקח ארבע ולקח ארוחה. כמה בוגרים לקח ארבע? והוא שמע לעצתך. ולקח קומביף? עם קורנליף מעל. גבר גבר, כל אפשר. הכבוד. וגם עם ריבת בצל מעל, משהו שאתה לא היית לא, עושה. לא, לא, זה אתה כבר מוגזם, אל תגזים חבר. לקחת חצי ממני וחצי מ... לא ממני. בסדר. ריבת בצל לא יקרה אצלי. אצל לא, אצלך לא, אצלך לא, אצלו כן אבל. אם אני אזכה בארוחה בחיים אני לא לוקח ריבת בצל. ואפילו לדע... לא בצל רגיל. אתה רוצה לדעת מה הוא שתה? ברד? מה עם ענבים? <laughs> אה, כמו שאני שותה נכון אז הוא יודע מה טוב טוב אתה רוצה לספר לנו כמה דברים כן תתעדכנו ברשתות החברתיות שלנו מפרסמים שם כמובן את הפוסטים עם הפרקים הלינקים את הווידאוים שלנו שאנחנו עושים שחלק אוהבים וחלק יותר אוהבים בפייסבוק באינסטגרם בטוויטר בטיק טוק להביא מראטואט לא בטיק טוק בטוויטר כן התערבב לי כבר מבינים את זה אני מתקתק בטיק טוק איפה אפשר לשמוע אותנו איפה. בספוטיפיי, אוקיי, okay. איפה ששומעים כרגע רוב האנשים, או בסאונד קלאוד, או בגוגל פודקאסט, אבל פודקאסט, יוטיוב. אפשר לשמוע ולראות את הלוגו. ולראות איזה לוגו כזה נחמד, אה, בלי, בלי וידאו. בלי וידאו. הפעם אין וידאו, בפעם המאה וחמש, כי היו לנו שני פרקים של וידאו, אז בפעם החמש, במקרה שוב אין וידאו. <laughs> מה אנחנו מבקשים? מה מבקשים? תאהבו אותנו, תפרגנו, תשמעו, תקליטו ותשמיעו גם לאחרים. תאהבו אותנו, זה אהבתי, זה היה מאוד יפה. כן, אני קצת מתחנכם. תפרגנו, תשתפו, מי אנחנו בלעדיכם. נכון, אנחנו עושים את הכל בשבילכם. אנחנו נהנים, אבל בסוף צריכים את האוזניים שישמעו את זה. צריכים את האוזניים? ואז יגידו לנו, טובים, לא טובים, מה לשפר, מה זה? אני מקבל, אז אם יש לכם גם ביקורות ואתם רוצים להגיד משהו, לא אהבתם, תגידו גם, הכל תגידו, מה שאתם רוצים. אנחנו פה רוצים לשמוע ולקבל ביקורת. אם יש לכם גם רעיון לאיזה אייטם נחמד להוסיף, אנחנו פתוחים לכל. אנחנו פתוחים לעצור. אנחנו פתוחים לקהל. אנחנו פתוחים לקהל לגמרי. נאחל בהצלחה לכל הקבוצות הישראלות באירופה. בטח, בטח. שאינשאללה כולם יעברו. הלוואי, הלוואי. הלוואי, הלוואי. אנחנו הלוואי. לפגרה? נכון, שבוע הבא פגרה קצרה. ניפגש עוד שבועיים לקראת פתיחת אנחנו העל? עוד שבועיים, כן, נארגן פה איזה שני פרקים לקראת אה, ליגת העל, יהיה נחמד. אנחנו מכינים עוד כמה הפתעות וכמה דברים נחמדים. יהיה כיף. כדורגל ישראלי... אנחנו כאן כדי להישאר. כן, כן, אנחנו פה. אנחנו... ונהיה פה עוד שבועיים. ונהיה פה עוד שבועיים, אז אבירן אוחנה, המוח, אהוב ליבי, תודה רבה לך. תודה מאוד, אני אתגעגע אליך, ומזל טוב, הכי חשוב, ותישן טוב בלילה, ושתגדל אני... את הילדון בנחת. אוהב אותך הכי בעולם, ומה אנחנו? בואו, שימבסי.